עורכי דין הם רק לוקחים כסף. פעם אחת הייתי בבית משפט והמתנו במסדרון, רצו לבטל איזושהי צוואה, אני הצגתי את היורש וניגשתי לעורך דין, אמרתי לו בוא רגע הצידה, אני רוצה לשאול אותך משהו. אז אמרתי לו תשמע, למה אתה בכלל ניגש עם התיק הזה לבית משפט? אני ראיתי את הכתב טענות שלך, אין בו כלום. אז הוא אומר, יש לי 50,000 עילות, כמובן שהוא קיבל 50,000 שקל. נכנסנו לבית משפט, וזו הייתה אחת הפעמים הבודדות שלי שאני לא הייתי צריך לומר מילה. השופט שטף אותו מול הלקוח, למה הוא בכלל הגיע לבית משפט. עכשיו, כשמגיע אליי בן אדם, אני דבר ראשון מתקיף אותו, ואני מספר לו על הצדדים הפחות טובים בתיק שלו. ואני אומר לו פחות או יותר איך שופטים יסתכלו על הבעיה, ואני אומר לו מה האחוזים של התיק שהוא ינצח. הכלל שלי שאם יש לו 70% קייס, כבר נדע להסתדר. אתה משלם לי כדי להשיג תוצאה מסוימת של פסילת צוואה, ואני אומר לך שאנחנו לא נשיג אותה. יפה, חשוב כל כך. אני חושב שעורכי דין הוגנים, כשאין קייס, הם לא רצים.